בסתא דשמיא הגענו לתיקון 20 בספר תיקונים חדשים, עמוד קנ"ד, עמוד קנ"ד בתיקון 20. ולכל היד החזקה. מי זה היד החזקה? גם זה נקבה, בדרך כלל זה המלכות, אנחנו דורשים תמיד יד החזקה על בחינה אחת של המלכות. אבל זו פעם ראשונה כאן שאנחנו רואים דרשה שיוצאת דופן בעניין הזה של יד החזקה. דה מלך, זה מלך. ולכל המורה הגדול, דה כהן. אילין טרין דה קיימין תיקונה דה עמה. אלו השניים, המלך והכהן, שעומדים לתקן את העם. דה לימינה ודה לשמאלה. הכהן לימין, והמלך שהוא בעצם מלכות, מסדרה דה גופה. דה שמאלה. דה מסדרה דה גופה, סליחה. דה מסדרה דה גופה, זה מצד הגוף, וזה מצד הנשמה. מלך מסיטרא דגופה. ודאי, כהן גדול, הרי הוא עוסק בקודשים. ולכן הוא צריך לפייס את העליונים. אבל המלך, הוא צריך לדאוג לפרנסה, אוכל. מה אוכל העם? מה אוכלים? להגן עליו. לקמה ישראל כולו על התרהון. זה כדי להעמיד עם ישראל. הנה, דיברנו היום על הגוף. חשוב לטפל בגוף. ולכן המלך הוא צריך להעמיד את הגופות. כהן, זה רוחניות. מסיתרא דנשמתא דקיימת תקנה להון ברדא דפולחנא לתקנה תיקון השלים. הוא צריך לתקן אותם בסוד העבודה. אבל ליברמן הוא לא רוצה. אבל זאת אומרת ש... אנחנו לא רוצים, לא למדנו דעת תבונות. מה אומר דעת תבונות? שהעבודה של הצדיקים היא העבודה של הכהן גדול. לחבר את הנפרדים לשורש, זה סוד הקורבן. זאת אומרת שמי שלומד דעת תבונות, במיוחד בסוף, כשמדבר על התיקון הכללי, אז אתה רואה בעצם, כהן גדול זה אני. כל אדם שלומד תורה, הוא צריך להיות בבחינת כהן גדול. אם כהן גדול, הכוונה שזה לא אדם שלומד בשביל ללמוד, זה לומד בשביל תיקון, תיקון דעמה. להתקן התיקון השלם כדי לתקן תיקון שלם. לכן צריכים בעם ולכל עד החזקה ולכל המורה הגדול, מלך וכהן גדול. מלך וכהן גדול, זה שני דברים. מלך וכהן, האמת יש סודות גדולים על זה גם בזוהר. על מלכי צדק, והוא כהן גדול לאל עליון. היום צריכים להבין את הסמבוליקה, את המשל של הכהן, את העבודה של הכהן. וזה בעצם אחד מהעבודות הנפלאות. אם אדם ידע את זה, אז אלו שעוסקים בחוכמת האמת, הם צריכים לדעת שהעבודה האמיתית זה כהן גדול. יש אדם אחד, דווקא גוי, רוני גנו, והוא כתב פרק שלם על מלך וכהן. מלך וכהן. מתוך הספרים, שגם להבדיל מכל הספרות כולה, של מהודו ועד כוש, עסקו בעניין הזה של החיבור של כהן וכהן ומלך. הרמב״ם, רואים בהלכות מלכים, מדבר על נביא, מלך ונביא. אבל שהמלך בעצמו צריך להגיע למדרגה קרובה מאוד של לנבואה. ואם לא, אז הוא צריך לגייס איזה נביא שעל ידו, והיו הרבה מלכים, גם הרשעים כמו ירובעם, אז גם כן היה לו נביא, היה להם נביאים. צריכים נביאים, נביאים זה תקשורת,
זה הנביא הבא לתקשורת. אבל הנביאים האמיתיים זה תקשורת טובה. עם העם, הם מבינים. המלך הוא לא יודע, הוא לא מבין כל הדברים, ואז הנביא הוא יודע קצת קדימה, קצת הרבה קדימה. על כל פנים, בקבלה אנחנו מדברים על עניין אחר, על בניהו. זה גנבים, נכון, אבל יש, זה העבודה, זה עניין של הנביא, אם הוא נביא, כן, לא במוכרע שיהיה נביא. נתן היה כן נביא, אצל דוד המלך. אבל הכהן גדול, זה שיודע לעבוד, הוא באמת, אם הוא לא צמוד למלך, אז המלך הוא רק הורג, זה רק דין. זה רק דין. למה? הוא רוצה את הכסף שלך, הוא רוצה את האדמה שלך, הוא רוצה את הבנים שלך לקחת אותה למלחמה. זה המלך, זה הגזרה שלו, מה שהוא גוזר. צריך לשמוע לו. וזה מה שהוא חזל, שתאמתו עליך. שום תשים לך המלך, מה זה שום תשים? זה אמה. מסדרה לשכינת העבדה יד החזקה ודאי. יד החזקה. לכן המיד הזקה זה המלך, אחר כך מורה גדול, שזה חסד, זה כהן גדול. דשכינת בשמאלה, התקשרת, הוא התקפת. התקפת, השכינה היא מתחזקת בשמאל. הוא מלך במקרה בחיך. מה זה מקרה בחיך? להפקה, גיורה, כמו שהוא חזל. להוציא את הגר. מה הכוונה שלהם? ורזה, ודה רזה אילאה, וכאן יש סוד עליון. דזרה קדישה ביעקב השתרש והתפשת באלמה. שהזרע שנשרש ביעקב התפשט בעולם. וכל המשיכו חד קדישה. והכל, דנו, הזרע הזה הוא ממשיך בעצם את הקדושה. התפשטו את הקדושה בעולם, זה על ידי נשמות של ישראל. ומי שני, ומן דתברר מניהו למלכה, ומי שנבחר מזרע יעקב למלך, להיות מלך, די תעביד כסאי לשכינתה. אז הוא נעשה בעצמו כיסא לשכינה. בעצם המלך הוא לא מולך, הוא ממליך את המלכות השם. ולכן הוא מתקן את הכיסא. לא את הכיסא שלו של בכנסת, כן? מבטיח את הכיסא. הוא בונה את הכיסא של המלכות, של השכינה, של הכבוד אלוקים, של כבוד השם. אבל אז אם כן, רק מין במינו, רק הזרע הקודש, הוא כן יכול להמליך. מה שהמלך שיגר, שבכה בשעה שהמליכו אותו, נו, הרחוב, ליד מחנה יהודה, נו, מי שמוביל למחנה יהודה. ראשי. זה טיפש. רחוב ראשי. זה הרחוב שמוביל. אגריפס. אגריפס, אגריפס. הצד השני. ראשי מלך. זה הצד השני. אגריפס. אגריפס הוא, המליכו אותו ישראל, אז הוא בכה, מה אתם עושים? אני גר, אני גוי. אתם אומרים, אתה אחינו אתה, מה פתאום? אחינו אתה. לא אחינו אתה, אתם עושים מה שאתם רוצים פה. טוב, אז סימן שאנחנו לא, שלא מבינים מה שהחכמים כן מבינים. מי שמפשט את הקדושה זה אחיך. ואם הוא יודע לפשט את הקדושה, אז הוא יכול להיות כיסא של המלך. ואם לא, הוא לא יכול להיות כיסא של המלך. כיסא של המלכות, כן. אבל גיורה לא יתחזה להי. עמי. אלא בגין דגיורה לבה, אהבה. ועל לגו, בגלל שהגר הוא היה בחוץ בהתחלה כשבא לעולם ועכשיו נכנס לפנים, אבל עד להיתקע בתוקפה דגיזה קדישה, אבל עד שלא מתחזק
בחוזק של הגזע הקודש, היא צריך לתקנה, יהיו בעדיו. אז הוא צריך לתקן עם, איתם, עם עם ישראל, לא לתקן אותם, לא, אין לו אפשרות לתקנלון. הוא נתקן גם כן, כחלק מהאומה, אבל הוא לא יכול לתקן, לכן גם יש הלכה שלא, אם של להעמיד גם שופט. למה? גם שופט הוא ממשיך את הקדושה. גם הוא כיסא של הקדושה. זה כיסא של המשפט, כן? עד שמתחזק, כמה? 3 דורות? 10 דורות? באמת, זה, כאן הרמח"ל, הוא לא מגדיר, זה לא עניין של, זה לא עניין של זמן, אלא ללמוד דעתי זה עניין של האם הוא הגיע למדרגה, האם הוא הגיע למדרגה לפשט את הקדושה, התחזק מספיק עד לא יתקף בתוקפה דגיזה הקדישה. אבל ודאי שעל פי ההלכה, אז קבעו זמן, היות שאי אפשר לתת דברינו בלי שיעורים. צריך לתת דיבור שצריך להיות מוגדר בשיעור. אמנם פה אין שיעור, יש מהות. הכוונה, המהות היא שיתחזק בגזע הקודש. שהופך להיות, היה איזה עובדיה אחד שכתב לרמב״ם, אני חושב זה היה עבדאללה אחד שהתגייר, ואז כותב לרמב״ם, האם הוא יכול להגיד ברוך אתה השם, אלוקינו מלך שלו עשה אני גוי, הוא עשה אותי גוי. ועכשיו אני יהודי, אז מה, אני יכול לברך? ובכה אותו גר, ואז הרמב״ם כותב לו, יש תשובה שלו נפלאה, ודאי שאתה יכול לברך, שחלק אחד אתה מהאומה, בשעה שקיבלת את מעמד הר סיני, כדבר אמת הוא, שהבור יברא את העולם, אבל גם מעמד הר סיני, ומשה נתן את התורה, וציוות את המצוות של השם יתברך, אז אין הבדל בינך, אבל אין הבדל בינך לבין כל אחד מישראל. טוב, והיא תמה, אמדת את תקנון גיורין. עכשיו אנחנו, כמו שאמרתי, לא נמצאים בהלכה, לא נמצאים בשיעור של הזמן. המתי פה הוא קשור לעניין אחר. אלא לזמנה דעתה, באמת. זה רק לעתיד לבוא. לעתיד לבוא, כמו שאמר ישעיה. כל מה שהגרים שיש, יש מושג אין החינמי שנקרא נפש הגר. ואז הוא... נכון שיש לו מדרגה גבוהה גם בגן עדן וכו', אבל בעצם הוא בא ממקור אחר. ואתה לא יכול לגייס אותו להיות מלך, אבל מתי תוקנו? זה לא עניין של דורות, זה עניין של... מושג של עול, לעתיד לבוא, עולם הבא, בינה. מי גר איתך עלייך ייפול, כמו שכתוב בישעיה, מי גר איתך בעניותך, ייפול איתך בעשירותך. יש הגמרא שם בבמות, באמת, מי שהיה בעניות שלך, אתה חי איתך וכו', אז בעשירות יהיה גם כן. בעניות זה הגלות, בעשירות הכוונה לעתיד לבוא, שיהיה בית המקדש. קשה להגדיר מתי גם כן זמנה דעתה, כן? דה בזמנה דעתה, שורשה קדישה להתעכבה בעלמה, בשעה שהתעורר שורש הקודש. הנה, זה הנקודה פה, זה לא תלוי בדורות, זה עניין של קדושה, היא מתפשטת או לא מתפשטת. כשמתעוררת הקדושה, להתחזק בעולם, יטוב ויקנוש לגבי כולו ישראל. יטוב ויקנוש לגבי כולו ישראל. ישוב ויאסוף אליו כל ישראל. וכולו יתחברו בו. ואז כל אלה שיתחברו בהם. זאת אומרת הגויים. אלו שיתחברו בזמן שאנחנו סובלים. בגלות, ואלו שהתחברו לנו ושמרו עלינו והגנו עלינו, אז הוא רוצה אותם, תבואו עם עמי. מי גר איתך? עלייך ייפול. אני רוצה אותו, גם זה.
זה הגר. הגר זה לא שבא בעת שאנחנו יש לנו בית המקדש של זהב ויהלומים. הגר זה שבא ואתה בצער ואתה בגלות ו... ושונאים אותך ו... והוא לא רק שמתעלם, אלא עושה את המלחמה שלנו. וצועק על מי שצועק עלינו. יש כאלה. אלו זה אגריפס. אתה אחינו אתה. אתה רוצה את הטובה שלנו נגד הרומאים. אתה ש... כאחד, עכשיו כבר. אתם מבינים? זה הסתכלות של הקבלה. זה לא עניין של התחזק הכוונה בה, התחזק השורש, בה, הענב התחזק בשורש, לא. אלא אם, האם ידינו בעליונה, בקדושה, בקדושה, כן? וקנוש לגבי כולהו ישראל, ויש התכנסות של עם ישראל, הקדושה מחברת אותם, וכו התחברו בהו, וכל הייתה בכללה אחת תיקונה דקולה, והכל נעשה, כלל אחד במהרה בימינו. זה מראה שהטומאה שולטת כשאנחנו מפוזרים. כשהקדושה שולטת מראה על חיבור, על אהבה. אבל עד לתקן תיקון הדעת שאין התיקון הזה שהתפשטו את הקדושה והתכנסו את של ישראל ככלל אחד. לא יתקפו גיורים. קודם כל בוא נראה אם ישראל חזק. ישראל הוא לא חזק, אז מה, מה? אז הגר הוא גר, בסדר. הוא כעם ישראל בכל הדברים, אבל הוא לא יכול למלוך בגלל שהוא לא יודע, הקדושה, הוא בא, הגוף שלו בלי קדושה. נכון שטבל בסדר, זה פורמליות. אבל יש לו איזה חותם שנקרא גר. מה תעשה? התחזקו את הקדושה. התחזקו את הקדושה, הופכת אותו למי גר איתך, עלייך ייפול. עלייך. הוא נמצא איתך. מי שהיה גר איתך, מי שהיה גר איתך. ואברהם הוא אב המון גויים. ואברהם שהוא היה אב המון גויים, ותחותי תקפי כולו גיורים תחתיו, מתחזקים כל הגרים שמתגיירים, כן? שכניסו לבריתו של אברהם אבינו, כן? אבל עוד לא התקללו בתוקפדי יעקב. אבל זה לא מספיק. צריכים להתחזק מדרגה אחרת, שהיא של התורה. והמדרגה הזאת, היא נמצאת רק ביעקב, תתן אמת ליעקב. עד זמנה דעתי, ואז לעתיד לבוא, אז כן יגיעו לאותה המדרגה. עלי וכתיב ומתי ולבך מי ילד לי את אלה. לעתיד לבוא, אז על הגרים כתוב, מי ילד כל אלה? מאיפה הם באים? אנשים יבואו מרחוק. ואז אתה אומר, אבל מי הוליד את זה? זה שלנו זה? היפנים האלה, הוא לא יודע, יהיו כל מיני סוגים של אנשים שיבואו ו... דהאילי לבר התיילדו, שהרי אלה נולדו בחוץ, לא בפנים, והוא בנים לסמך מהם ונוגבה, והם בנים של הסמך מהם ונוגבתו, ועלו לגול לבתה ואחר כך נכנסו לפנים. אבל מהו זימנה? מהו זימנה? ולהלאה, דהיינו מאימות המשיח, אז הם מקבלים גרים. דהה תיקונה כבר השתלים ותרין הנעלו, שהתיקון נשלם. אז כאן מחבר את מה שאמרנו לפני כן. מה אמרנו לפני כן? שההתכנסות. ההתכנסות של עם ישראל, אז היא תגלה בעצם מי הוא
זה שנמצאים. נכון שהרבה אנשים באו איתנו בהתכנסות הזאת. תסתכלו בקיבוץ גלויות, כמה אנשים באים, רוצים לבוא ורוצים להתקבל כאן. אני מכיר אנשים אפילו מחוף השנהב, שאני צריך להגיע עוד מעט לשם. קבוצה גדולה שרוצים לעלות לארץ. רוצים להתגייב, רוצים לעלות כמו שצריך. אבל רוצים לעלות לארץ ישראל. הקשר בין התכנסות של עם ישראל זה מורה שהקדושה מתחזקת. הקיבוץ גלויות מורה על המדרגה הזאת. ואז אפשר, אבל כשיגיע הזמן של משיח, תנו המלך, הנה המלך, אז זהו, קבענו. אי אפשר כבר לקבל, ננעלו השערים. אבל תחזה, דקולאי הוא בגין גופה דתבנה בבניינה בסעבה. בעניין של הגר מדבר, כל זה למה? בגלל שהגוף הרי הוא נבנה בבניין תמה. ובזמן הדגופי נתקנו, אבל בזמן שהגוף נתקן, נכתיב וראו כל בשר יחדיו. אז הבשר, הנה מה שקשור לכל מה שלמדנו בחיי שרה היום, שהבשר מתחיל לראות. הבשר רואה, כן, הבשר הוא לא אותם, הבשר הוא הגוף, הוא לא, זה לא עתימות, זה לא בטטה, זה רואה. הגוף בשלמותו, כמו שלמדנו. וראו כל בשר ידיו, כדן כל הייתה כאן תיקונה שלים, ואז הכל מתוקן תיקון שלם. נראה בעצם תיקונים שלמים על הגוף, תיקונים שלמים על הגוף. גם במאמר הגאולה, למדנו בעצם שהמדרגה האחרונה, או כמעט, של לפני הגילוי ייחוד, זה התיקון של הגוף. כדן כל הייתה כאן תיקונה שלים, אבל בגין דה, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי. אבל בני, בני, עד שלא נמצאים במצב של כל בשר, וראו כל בשר שהגוף, שלא התגלה הסוד הזה של הגוף, ואז הגוף הוא לא פעילת וראו, אלא לא רואים כלום, רואים רק את החיצוניות. אז אין קדושה, אז לא משיגים את הקדושה. לכן לא לתת איש נוכרי, בגלל שדווקא כאן הגוף הוא לא מוכשר. אבל עם ישראל, בזכות יעקב אבינו, זכו שבעצם שהגופות, למה ביהדות העניין הזה של היוצאים מן הטמא טמא, זאת אומרת, הטהור, שהאימא באמת קובעת, ומה טובו עליך יעקב, משכנותיך ישראל, שנגזר, הרי זה פלא, אתה לא החלטת להיות יהודי. לא החלטת להיות יהודי. מה שעושה את יהודי זה לא שהניח תפילין. גם שיהודי לא הניח אף פעם תפילין בחיים שלו. אבל הוא בכלל ישראל. יש לו דבר שלא ביקשו ממנו כלום. נקבע לו. זה לא... גוי הוא נכון, הוא מביאים אותו לעשות, לקבל את הדת, או ואם לא, אז גם באסלאם, אתה חושב, זה כפר, אז זה כפר, זה כפר, צריך להרוג אותו. אבל אנחנו לא, גם כפר, אין לו כופר, הוא לא רוצה את הקדוש ברוך הוא, הוא ישראל. אתם מבינים את זה? זה מתקבל על הדעת. לפיד, גם אם אתה לא רוצה, אתה יהודי. לא ליברמן, ליברמן. גם אם אתה היה, גם אם אתה לא רוצה. אז כולם רוצים להיות יהודים, אלא רק מה זה יהודי. אתה לא יודע מה זה, אף אחד לא יודע מה זה יהודי. יהודי זה גזרה עליונה. הוא גוזר, הוא גוזר, הנשמה הזאת תבוא כאן. לא תבוא פה, תבוא כאן. אז הגוי אחר, הוא לא רוצה אותו. הוא לא רוצה אותו כ... ממשיך את הקדושה שלו. זה לא אומר שהיהודי ימשיך את הקדושה. הרי במשך שנים לא המשכנו כלום. וגם אם, אבל הוא, יש לו את הכלים. גר, גם אם יניח 10 תפילין, זה לא משנה. כלום, הוא לא לומד את היהודי. אתה לא יכול להמשיך לתקן את אחרים, להמשיך את הקדושה. זה כל העניין, להמשיך את הקדושה.
מי יכול? זה המלך. אז אתה לא יכול להיות מלך. אתה יכול להיות נתקן, כמו כולם, כמו שאמר. אבל לתקן, יצטרך לתקנה בעדי הוא. לא לתקנלון, הוא לא יכול לתקן אותם. מתי יכול כן לתקן אותם? בשעה שנתקן הבשר. אם יתקן הבשר, אז אפשר לקחת גם כן גוי. לקחת גוי. כן, גר, אפשר לקחת אותו. בשעה שיתוקן העולם, בערית הימים, אז גוי יכול להיות מלך. כן. בגלל שאין פחד, גם הוא מקבל את הקדושה הזאת. וכל המורה הגדול דה כהן גדול, ודה המורה מסתרה דה חוכמה עירה אילה. ראינו את הכהן, המלך אשר נראה את הכהן. המורה הגדול זה הכהן. וזה מורה מצד של חוכמה. זה לא פחד, זה עירת הרוממות. עירה, עילאה. ודה עירת הרוממות, זה לא עירת העונש. למה הרי זה לא מובן. אמר, אוכל חזקה זה המלך. זה פחד, זה פחד. שתאימתו עליך, מדובר כאן בפחד פחד. אבל הכהן, זה לא פחד. הוא כל המורה הגדול, זה חסד. אבל מורה, זה יראה. מכאן שיראה תרוממות, זה חסד, זה אהבה. אתה לא ירא לעשות מעשה כזה בגלל ש... תפרד שיגיע לך איזה צרה או... לא, אלא שאתה לא רוצה להשפיל את כבוד השם, אתה לא רוצה... אתה לא רוצה לעשות דבר כן, לבזות את הכבוד. דהיתירא לטאטא בסתרא דגבורא. אז יש שתי סוגים של עירה. יש עירה מצד הגבורה, זה עירת העונש. זה עירה רעה בעצם לפי הזוהר. אבל עירת הרוממות מסתרא דחוכמה. אבל עירת הרוממות היא מצד החוכמה, דה מורה גדול. וזה מורה גדול בזמן הדה, וכאן הרבה, היא לבית המין קודש קודשים. בזמן, כהן גדול שנכנס לבית קודשים, איתה כאן הרבה לאלה. מתעורר הכהן הגדול למעלה. מלאך מיכאל. הוא הכהן הגדול. שעושה את העבודה גם הוא. אז הכהן כאן מעורר את הכהן שם. לא שומעים אותך עד כאן? איתה כאן רבה לילה, והי לגו, ומדחן אלמה. ואז מתאר את העולם כולו. הכהן מתאר את העולם. התורה שלנו צריכה להיות מתארת את העולם. אם לא, זה לא, זה, זה כלום, אתה לא עושה שום דבר, אתה סתם מחמם את הכיסא. היא צריכה מבחינת לסלק את הטומאה, לסלק את הקליפה. זה העבודה של הכהן. והי לגו מתכן נעלמה וכל התקין משה וכל זה תיקן משה. איך? ולכל זה עזקה, עזקה וכל המורה גדול, מלך וכהן. ותחזה, כאן השתארו, ולאו לעבודה, אלא לברכה לישראל. הנה עכשיו, בימינו עכשיו, אין כהנים, מה נשאר לנו מכל הכהנים? דבר אחד, דבר אחד, לא קורבן, לא קטורת, לברך את ישראל. דאחי יצטריך, שקרא יצא לאתרה בחסד, לאורי בחסד על ידי הברכה, אבל כהן גדול, דקאים להתארה פולחנה כדקאיות. כל זה בכהנים, אבל כהן גדול, אנחנו יכולים להיות. כהן גדול זה משהו אחר. וזה כהן גדול, לאורי את העבודה לפי הכוונות, לפי הייחודים, לפי הכוונה האמיתית של התפילה, זה בעצם מה שגיל לנו הרמח"ל, בקיצור הכוונות, בדעת תבונות, לחבר את הכל אל השורש, אל השכינה. וכמה דפולחן הייתה הברת, כהן גדול הייתה בה, עד הייתה דר על מה הייתה קנה כדקאיות. אבל היות שהעבודה נפסקה, אז גם הכהן. אלא שחזור העולם לתיקון, מתי? וכולו איתרי ניטובו ליבת ראיו. ואז, כל הכתרים,
גדולה, כתר כהונה, כתר מלכות, כתר תורה. אבל גם כן, הכתרים זה בדרך כלל, גם כן המידות, הספירות, גם כן יעזרו למקומם. אז רואים כאן ודאי שיש לנו, נסכם קצת את ה... לא נתקדם. מה למדנו בתיקון 20? העניין של כהן וכהן ומלך. שתי בעינות האלה, כהן ומלך. העם ישראל הוא לא יכול בלעדיהם. אבל הנה כתוב, עכשיו שהמצאים בגלות, אין לנו אלא, כולם יושנים, אין לנו אלא שיירי התורה הזו, שיירי התורה. אין לנו אלא שיירי התורה, שלמה כתה שירית של התורה. ואז מה? בזה אנחנו נצליח. אנחנו נמצאים בגלות. ההבדל בין התורה שלומדים אצל רבי שמעון ברוך הוא בזוהר הקדוש ותלמידי תלמידיו עד היום הזה לבין התורה שלומדים מהו"ב קצוות, דהיינו מהש"ס. מה ההבדל? ההבדל הוא ככה, אני אביא גם גמרא. מפסיקין לקראת שמע ולא מפסיקין לתפילה. באמת הרי המועמים אם מדובר, כגון רבי שמעון ברוך הוא וחבריו. למה? תורתו היא אומנותו. באמת, יש תורה ויש עבודה. ועל הרוב, עבודה זה הקורבנות. אתה לומד תורה, אתה לא מתפלל. הגיע הזמן תפילה, תסגור את הספר, תתפלל. לא, לא מפסיקים בשביל התפילה. כן, שמע, זה משהו אחר, אבל תפילה, עבודה, למה? אני עובד. זאת אומרת, במילים אחרות. במילים אחרות, אתה רואה שהעניין של התורה אצל רבי שמעון וחבריו, גם שדומים לו, הם עסק של עבודה. הם עושים כאן עבודה. אבל אם אתה, וזה מה שהטיפש, ליברמן, לא מבין. אבל גם אנחנו טיפשים, גם אנחנו לא מבינים, לא משכילים כל כך להסביר שהתורה היא עבודה. לכו תעבוד. לך תעבוד, אומרים. מספיק שיהיו 1,500, כמו אמר, 1,500 אברכים, וזהו, לא צריך יותר. זה בדיוק כמו הרוסים, ככה היו עושים. יש מגבלות, עד כאן, אתה יכול 1,000, לא יותר. איזה טיפשות. אבל זה מצב שהגענו אליו. למה הגענו אליו? בגלל שהתורה שלנו, היא לא נראית ככה. היא נראית כאילו אנחנו לומדים, מקבלים תעודה, או אברכים לומדים, ואז אין להם מה לאכול, וצריכים לפרנס אותם, וצריך לאסוף כסף, וצריך לתת להם כסף. זה הבעיה. כן. אתה יכול לראות את זה כאני משתתף בלימוד, ואז כמו שכותב הרמב״ם, וכמו בלוויים, הלוויים לא מבינים אוכל. הם מבינים להם אוכל. הלוויים היו עובדים. אז גם אתה תעבוד. אלא שהרמב״ם כותב, ולא שבט לוי בלבד. וזה, גם שאותו רמב״ם שאומר ש... אתה צריך לעבוד, ועבודה עבודה, כן? יעסוק במלאכה אפילו פחותה, ולא יזדקק לבריות. אבל אותו רמב״ם הוא כותב, אבל אם אדם חשקה נפשו, ודווקא נפשו באלוקים, ועובד השם אמיתי, אז הוא בגדר של לוי. וכמו שהלוי לא היה משלם את המס, וכמו שהלוי לא היה משלם ארנונה, וכמו שהלוי היה מקבל מהתרומות ומעשרות, אז גם זה, הוא מוטל עליך לפרנס אותו. ואז הוא מדבר על זה בכל המקומות.
בגמרא לא כל כך, לא רע, אבל בזוהר, למלא את כיסיהם של תמיד החכמים, כלומר לא מה שהם זקוקים בשביל לאכול ולשתות, לא, אלא תהפוך אותם לעשירים. הזוהר אומר את זה, אם תהפוך אותם לעשירים, תיתן להם הרבה כסף, יהיה לך טוב ולעולם יהיה טוב. אלא הבעיה, שרבי שמעון ברוך חי, הוא לא נתן להם כסף, כן? עכשיו בגמרא, אתם רוצים כסף? אז הנה, הנה הזהב, תתמלי, ביקה ביקה, תתמלי זהב. יאללה, כל מי שרוצה לקעת, שיקה את החלק הרבה שלו. אז מה עשית לנו? אתה נותן לנו מתנה ואחר כך אתה פועט בנו. לא, בגלל שראה שאנשים הולכים מחוץ לארץ. הלך לבנון, אחד תמיד הלך לי לבנון, כנראה לעשות ביזנס שם בצור, וחזר, וכולם יחשקו בזה, יש לו מכונית, יש לו... ואנחנו לנו כלום. אברך שיש לו מכונית, אז צריך לסלק אותו מן הרשימה של אברך. תיזהר, כן. זאת אומרת שאם יש לך מכונית, זה אתה לא ברשימה. נעזור לענייננו. סיימנו את הבדיחה. באמת, כשאנחנו קוראים את הרמח"ל, במיוחד, כמו שאמרתי בדעת תבונות, הכהן גדול לא פסק. באמת הכהן גדול לא פסק. הכהן גדול, זה המורה הגדול, זה יראת הרוממות. זה יראת הרוממות, אדם שהגיע ליראת הרוממות. ואז בעצם, מעניין אותו רק דבר אחד. מה זה יראת הרוממות? זה הכבוד של הקדוש ברוך הוא. אם יש במעשה שלי דבר שיכול להמשיך, לעורר, להביא כבוד לכך, אני עושה אותו. אם לא, אני לא עושה אותו. אני אלך לעבוד בשוק, בעין יהודה. אבל אם יש כבוד לקדוש ברוך הוא, אז אני עושה כל מעשה שיש בו, ודבר שיש בו, הגדלת הכבוד יחזק בזה בכל כוחו. ואם לא, אז יעזוב את זה. בחסידות הרמח"ל מסביר את זה גם כן. במשקל החסידות בפרק כף, כמו שיש מצווה להחזיק במעשה דבר שהוא נפלא, למה אתה רואה שבזה מתקדש שמו? אז גם כן מצווה היא לפרוש מן המעשה. גם אם נראה למראה את העין שהוא טוב. למראה את העין הוא טוב המעשה. אבל היות שאין בו כבוד, או אדרבה, ההפך יכול לצאת מזה. כמו שמעשים שלך צריכים להיות לפי רק קריטריון אחד. אם אני מגדיל את הכבוד או לא. שום דבר אחר, אפילו לא העולם הבא שלך. העולם הבא שלך, אם הוא נכנס במשקל של החסידות, אז מי זה חסידיך? זה כהניך. זה חסידים שלך. זה שעושים את העבודה בנאמנות. ובאהבה גדולה. זה אומן. האומן זה לא רובוט. האומן זה לא עובד דואר. הוא לא עובד בדואר, הוא לא עובד בבנק. הוא אומן. אם זה לא יצא טוב, הוא ישבור אותו ויעשה אותו מחדש. אין פחות משלמות. זה אומן. אם תורתו, אומנותו, זאת אומרת, זה עבודה. אבל לא כל עבודה. אלא עבודת אומנות, בזמן, ברגע שמתחיל, הוא לא מפספס שנייה אחת, ולא יוצא אם זה לא נשלם. זה הכהן גדול. זה הכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. אבל אם אתה לא מחפש את זה בתורה, אתה מחפש, טוב, יאללה, ידיעה פה, ידיעה פה, זה כתב, אמר ככה, אמר ככה, ועשה ככה, טוב, בסדר, זה לא נקרא עבודת אומנות. זה עבודה, בסדר, של סבל, של חמור, נושא ספרים. של חמור, נושא ספרים. זה אפילו חמור בלי דעת. אבל, נכון, ניסחה חמור גרם. בבחינת שהוא שולט על החומריות, שמבטל את כל החומריות שבעולם, כדי שיתקדש בגדל שמו, בגלל שכאן זה עבודה. הכהן גדול זה עבודה. מורי ורבותיי, מי שקורא קצת היסטוריה יודע קצת היסטוריה.
בשעה שנחיה בת המקדש, אז קמו, בית שני, כן? אז קמו העניין של הפרושים. הפרושים זה היו התלמודיסטים. אנשים שעוסקים בלימוד. תשמע, עזוב, בוא ניתן את לטיטוס, לרשעים האלה, ניתן להם, בוא נצא מכאן, תן לנו את אבני וחכמיה, ואנחנו נסתדר, נסתדר. עזוב, אנחנו לא בשביל זה, אתה יודע, ממילא זה לא עובד פה. שום דבר לא דופק טוב. כולם, כולם גנבים, כולם אוהבים שוחד פה. כלומר, זה כבר לא עבודה. זה לא צחוק, זה שחיתות. אז עשינו פשלה גדולה, עדיף שיחריבו את זה. אנחנו לא נחריב את זה, כן? אבל עדיף שיחריבו את זה, תיקחו את זה, תחריבו את זה. אתם מבינים, ככה הגיעו הפרושים למדרגה של הבנה שלהם, אלא שרשב"י חזר, הם ראו שעתיד התורה שתקן מישראל. בגלל שרשב"י עשו את זה כרובוטיזם. ואז אנשים עשו אקדמיות. ואז הסתכלו רק בחיצוניות של הלימוד. ואז יקבעו הלכה פה והלכה שם והיא מחלוקת ביניהם, בסדר. איפה להגדיל כבוד שמיים? אז אפשר, ודאי שאפשר. אבל הגדלת כבוד שמיים היא, זה העבודה של הכהן. ואל תחשוב, אומר הרמח"ל, שעכשיו שנחיל את המקדש, אז נפסקה העבודה. כל המושג של בית המקדש, מה זה? מה זה כל המקדש? דבר אחד, להמשיך את הקדושה. מה זה תורת הקבלה, אומר הרמח"ל? ועדיפה הקבלה מן הפשט, בוויכוח של החוקר מקובל. ויכוח בין החכם, החוקר, ומקובל אומר, תשמע, אתה יודע מה ההבדל ביני ובינך? אתה למדת הרבה, וגם אני למדתי, אבל אולי אתה למדת יותר ממני, אבל ההבדל של חוכמת הניסתא, כלומר, היתרון, הוא כותב שם, היתרון של חוכמת הניסתא, שהתורה הזאת ממשיכה את הקדושה. זהו, אין משהו אחר. אין משהו אחר. התורה שלך ממשיכה ידיעה. עכשיו, מה אתה עושה עם זה? זה עניין אחר. אתה מגיע להלכה, אז הצלחת. לא הגעת להלכה, אז כלום לא הצלחת. וגם אם בלימוד, ודאי שממשיך הרמח"ל בדרך השם, הוא לא כותב ככה. אני קצת מחמיר פה, כמו הוויכוח של החוקר. אבל בדרך השם הוא כותב שאין לך לימוד בתורה שאינו ממשיך קצת מעין מציאותו האמיתית של הקדוש ברוך הוא, ואינו קדושה. אבל מיד הוא מתקן, ולא דומה מי שמסכים ברזיה למי שלומד את פשטותיה. זאת אומרת, שבדרך השם הוא רוצה לכלול את כל עם ישראל, וכל הלוואי שימדו תורה, שכל אחד יתקשר איך שהוא רוצה. אבל בכל זאת, אתה צריך לדעת, בוויכוח של החוקר, הוא מקובל, שם זה מפורש מאוד מאוד. כשאתה לומד ברשע דאורמנותא דמלכא, אדוני, המילים האלה ממשיכים קדושה. ורצון שנזכה להמשיך קדושה ומלכות ברוך הלעולם, אמן ואמן.